דברים שמושיעים למחשב שלכם, חלק 1. אוקיי, אם אתם נכנסים לגוגל וכותבים את זה, אחר כך אתם לוחצים על Enter ונכנסים לאתר הראשון שמופיע לכם. אתם תכנסו לאתר שנותן לכם את האופציה להתקין את האפליקציה הנקראת Tor Browser. אוקיי, אז אתם בטח טועים, מה זה Tor Browser? אז Tor Browser זה כמו גוגל כרום, רק שיש איזה 3 שכבות של הגנה, וזה משתמש ב-DuckDuckGo שנותן לך אופציות אחרות מגוגל כרום. לדוגמה, אם אני אכתוב דונלד טראמפ בגוגל כרום, זה ייתן לי כל מיני דברים אחרים, נגיד את כל מה שיש פה. אבל אם אנחנו נשתמש בתור בראוסר, והם בעצם משתמשים ב-DuckDuckGo ונכתוב דונלד טראמפ, זה ייתן לנו כל מיני תוצאות אחרות שגוגל כרום בעצם לא נותן לנו. כפי שאתם רואים, זה בעצם מנסה להשיג לנו את איפה שאנחנו גרים, את ה-IP, כדי לתת לנו תוצאות הכי טובות של המיקום שלנו. ותור בראוסר נותן לך את האופציה לשנות את ה-VPN שלך בלי לעשות באמת כלום. אתה לא צריך להתקין כלום, זה עושה לך הכל לבד, ואין לך מה לדאוג.